פארק האגמים, האגם הגדול, זה כאן ליד המפעל, שם יש פרות. השטח הזה, שיש כאן נזביה ירוקה, פה יעשו מגרש חנייה ומבנים. לפי התוכנית שצורפה על שני פארקים, הולכים לקרות כאן המון עצים. אנחנו מקווים שזה טעות, כי אנחנו לא רואים כאן כמות כזו של עצים. הנה פה. הנה האגם השני. הנה זה אחד משני הפסלים ששרדו. שנמצא שם. אחד לעץ. רואים אותו? עם מלא פסלים של הפסל הדין המרחב. אז מה קרה להם? לאן הם נעמו? שום דבר לא משמרים כאן מההיסטוריה של נשר. 100 שנים לנשר. הם עוד לא שומרים. גם הפסל הזה, חלקים מהם נפלו. מתקנים. רעש שאנחנו שומעים, שומעים חניות שעוברות בכביש 75, לטפטף. זה השאר. מישהו דאג לפרצה, אז יכולתי לעבור. מתחיל גשם. רגע עכשיו מזמן פסל פארק האגמים. אין כאן תלו שלט של הוועדה למרבות כרמל. פארק פיסול תעשייה, ייצוא, אפשר להבין, פה גם פסלים, מרחב נשר, כמה זה נקרא למלט נשר, זה אוטומן, כל זה נעלם, שרו שני פסלים, הנה, מעלה, אוי, כמה כואב הלב.